עד שתיים. אלוף אריאל שרון, אנחנו נמצאים היום אולי בסיכום המערכה בסיני. מה תוכל לומר על פעולות היחידה או היחידות הרבות שאתה היית אחראי להם בדרום? אנחנו בשלב הראשון, לפני שפתחנו במתקפה, היינו ערוכים להגנה במשך כשבועיים. הבעיה הראשונה שעמדה בפנינו הייתה כמובן לצאת להתקפה מתוך הגנה. זו הייתה בעיה קשה בפני עצמה בגלל קוצר הזמן שבין הפקודה לבין הביצוע. החלק הראשון שביצענו היה הפקעת המערך המבוצר של אבו עגלה. האם הציפייה לא התישה מעט את כוחם ורוחם של החיילים? אולי במעט את כוחם, את רוחם ודאי שלא. אנחנו השקענו הרבה מאוד מאמצים בהחזקת מורל החיילים, בהחזקת משטר צבאי מלא, תוך כדי אימונים והכנה לאותו מבצע שבעצם קיווינו וחיכינו במשך שבועיים שהוא יתבצע. ההתקפה הראשונה שביצענו הייתה הפקעת המערך המבוצר באבו עגלה. זה היה מערך גדול, מוחזק על ידי כוח של למעלה מחטיבה עם מספר גדודי טנקים וגדודי ארטילריה, ודאי כ-100 קנים ארטילריים, ממוקש, מגודר ומחופר. אותו הפקענו בהתקפת לילה על ידי כוח של חיל רגלים, סדיר ומילואים, על ידי צנחנים שתקפו סוללות ארטילריה מהעורף, ועל ידי שריון שהבקיע, זאת אומרת שריתק ואחר כך הבקיע מהחזית ותיהר, ועל ידי ארטילריה שלנו והנדסה שסייעו בצורה יוצאת מהכלל לכיבוש היעד. אני חושב שזה היה מבחינה זאת הפקעה מסוג כזה, נדמה לי שצהל אף פעם לא עשה. אף פעם צהל לא הבקיע מול כוחות גדולים כל כך. מה היה ממולכם מבחינת שריון? מבחינת שריון היה ממולנו בתוך המערך בין 60 ל-80 טנקים, קרוב כ-100 קנים ארטילריים, או הייתי אומר בין 80 ל-100 קנים ארטילריים, למעלה מחטיבת חיל רגלים, אולי חטיבה ועוד גדוד או שניים נוספים, שדות מוקשים, חפירות וביצורים. זה מערך שהוכן במשך שנים, זה היה אולי המערך המבוצר ביותר שהיה בסיני, וזה נדמה לי הפעם הראשונה שצהל הבקיע מערך כזה. זה היה קרב לילה של כל הכוחות שעמדו בפיקודי, במקביל לתקיפה מהאגף, מהעורף ומהחזית, בסיוע רציני מאוד של ארטילריה והנדסה, והצלחנו לכבוש את המערך הזה באמת במאמץ בלתי רגיל של כל החיילים והמפקדים שנלחמו בקרבות פנים אל פנים. המערך הופקע ודרכו העברנו את כוחות השריון שזרמו, של עוצבות אחרות שזרמו פנימה לתוך סיני. עד איפה הגעתם? אנחנו עצמנו לאחר הפקת המערך המשכנו מיד לכיוון דרום מערב. חסמנו עוד באותו לילה את ציר הכביש קסיימה ביר חסנה. ניהלנו קרבות קטנים עם כוחות נסוגים של האויב, ולמחרת, כעבור 24 שעות, המשכנו, כבשנו את נחל לאחר קרב קצר עם שריון אויב, ושם נפלה הזדמנה לנו אולי ההזדמנות הגדולה השנייה, וזה קרב עם חטיבת אויב, חטיבה שלמה, שהיו בה שני גדודי טנקים ומספר גדודי ארטילריה, שהייתה בנסיגה מתמד לנחל ומשם כנראה לאזור התעלה. אנחנו הצלחנו לגלות אותה על ידי סיור אוויר שלנו, כשהייתה בטווח קצר ביותר מהכוחות שלנו. הספקנו במהירות להיערך מולה למערב, כשחלק מהכוח עורב ופותח באש מטווח קצר ביותר של כ-200 מטר, כשחלק אחר של הכוח עוגף ומכה באגף בעומק של כ-10 קילומטר. הכנסתי גם חטיבה נוספת שהייתה תחת פיקודי, שתקפה את העורף של השיירה הזאת, ואחרי קרב של מספר שעות השמדנו את החטיבה כולה. יש שם שני גדודי טנקים מושמדים, שני גדודי ארטילריה, גונדה, נונטט, מאות, אולי כ-300 כלי רכב שונים, ואני חושב שנגרמו לאויב, עד כמה שיכולנו לספור, למעלה מ-1,000 הרוגים.
נפגשתי איתך, נדמה לי שזה היה ימים מספר לפני תחילת הקרבות, ואמרת שאתה מאמין באנשים, גם בסדיר וגם במילואים, וראית את המיזוג הנפלא ביניהם שכמעט לא יכולת להבדיל ביניהם. מה תוכל לומר עליהם היום כשאתה מסכם את המערכה שלך ואתה נמצא על גדות התעלה עם הכוח? האנשים היו מצוינים, גם הסדירים וגם המילואים. אני צריך להודות עוד פעם, אני לא מבחין בין הסדירים למילואים. הם כולם נלחמו נפלא. לדוגמה, הייתה לנו יחידות הארטילריה שלנו, הן כולן יחידות מילואים. עשו עבודה בלתי רגילה תחת אש וסבלו מספר לא קטן של נפגעים. ביצעו עבודה בלתי רגילה. אותו הדבר חיל הרגלים והשריון. גם הצנחנים שפעלו אצלי בכיבוש אבו עגלה היו מילואים. אני מוכרח להודות שלא הבחנתי, אני לא מבחין בכלל ביניהם, ולא הבחנתי ודאי בשעת הקרב בין הסדיר למילואים. היו כולם מצוינים, ממש בלתי רגילים, והמפקדים לאורך כל הדרגות שימשו דוגמה אישית כשהם מסתערים בראש האנשים, ללא הבדל מה הם דרגותיהם. על אף שאנחנו נמצאים בסיום המערכה ובמדבר, הרי רוב המפקדים כאן, בכל הדרגות, בלתי מגולחים, נראים די עייפים. אתה נראה די עייף, אבל מגולח מאוד. האם גם אנשיך ככה וכיצד אתה מצליח לשמור על זה? אני הוריתי לכל מפקדי היחידות שבפיקודי, שאנשים יהיו מגולחים ומסודרים, יהיו מסדרי בוקר ובדיקת נשק. גם באמצע המערכה? לא באמצע המערכה, אבל בכל הפוגה שהייתה, אנחנו גמרנו אתמול, בעצם את המאמץ הגדול שלנו גמרנו אתמול. הבוקר נערכו מסדרים, תרגול סדר לכל הגייסות. צהל זה צבא שבנוי למלחמות קצרות. אין לו שגרת חיים כמו לצבא רגיל, רובם אנשי מילואים. והכרחי כדי שהגוף הזה ימשיך להיות גוף יעיל, להחזיק אותו משטר צבאי מלא. אני רואה את זה כרגע כמשימה עיקרית ביותר, ו... כפי שדרשתי את זה מהחיילים, גם אני נאלצתי לקום יותר מוקדם הבוקר, להתגלח ולהסתדר, וכך נראים כולם עכשיו. האם ראית במתלה מה הצליחו לעשות עם הכוח המצרי, והאם אתה חושב שפרעו את אותו חשבון ישן שאנחנו חייבים למתלה? אני ראיתי לכל אורך הצירים מה עשו. אני חושב שאנחנו גם אז שילמנו ופרענו, זאת אומרת, השגנו את תוצאות, ושהן בהחלט מבחינת עבידות לאויב היו תוצאות בלתי רגילות. אבל אני חושב שמה שעשינו הפעם במלחמה הזאת, הגדלנו לעשות בהשוואה למה שעשינו במלחמה הקודמת. תודה רבה. אלוף פיקוד הדרום ישעיהו גביש, אנחנו נפגשנו ברגע שממש ניתנה עוד התחלת המלחמה בזחל הפיקוד שלך, ואנחנו נפגשנו ברגע שבו ניתן האות להדוף את הכוחות שפלשו ארצה בזחל הפיקוד שלך, ועכשיו אנחנו יושבים בפיקוד החדש שנמצא בתוך מרחב סיני, כשאתה מסכם את ימי הקרבות. מה תוכל לסכם? אנחנו עברנו בעצם שלושה שלבים. שלב אחד שבו עברנו להתקפת נגד, והיה צורך להבקיע את מערכי האויב ולשבור את קו ההגנה הקדמי שלו. כמובן שלשלב הזה הייתה גם מטרה של עירור מורל הלחימה ויצירת מצב נוח למעבר להשמדה כוללת של הצבא המצרי. עברנו לשלב השני שהוא היה שלב הרדיפה אחרי הכוחות הנסוגים מהקו הראשון והניסיון לתקוף את קו ההגנה השני. כמובן שזה צריך היה להיות השלב שבו התערבו העתודות המשוריינות של האויב, ורצינו להגיע לקרב עם העתודות המשוריינות של האויב, והאמנו שעל ידי תקיפת הקו השני הם תצאנה לתנועה כדי לתקוף נגד. אבל כפי שהערכנו את המצרים כל הזמן, זה נכון גם היום, הם לא יצאו לתקוף, ולא הייתה ברירה אלא להמשיך בקרב ההתקדמות ולהגיע לשלב השלישי, שהוא ההבקעה לקראת מעבר אל התעלה. כלומר, מעבר קו ההגנה האחרון. וכאן כמובן הופתענו לראות שכוחות השריון של האויב לחמו נגדנו בגלל שתי סיבות. האחת, חלקים גדולים היו מקוטרים ונאלצו להבקיע לעצמם דרך יציאה למצרים. וכמובן שכדי להבקיע קו יציאה, הם נאלצו ללחום כנגד השריון שלנו.
הכוחות האחרים היו אלה אשר תפקידם היה לחסום ברגע האחרון את דרכי הכניסה אל התעלה. וכיוון שהם קיבלו פקודה לחסום, שוב נכנסו ללחימה. ומכאן התוצאה הייתה שבאמת עוצבות השריון של האויב הגיעו לקרב איתנו, דבר שחיפשנו. וכמובן בתנאים גרועים לאויב, כי הוא לא יצא לתקוף את קו ההגנה השני, אלא נלחם על קו ההגנה האחרון. זה היה היום המכריע, לדעתי, זה היה שלשום, שבו הוכנסו לקרב כ-1,000 טנקים משני הצדדים. אולי אחד הקרבות הגדולים בכלל, אני לא יודע, לא מכיר, במדבר המערבי ודאי. אולי ברוסיה היו קרבות שריון יותר גדולים. אני חושב שבקרב הזה בא לידי ביטוי כל מה שצהל חשב תמיד, שבקרב תנועה ושליטה על עוצבות גדולות, בהתמצאות מהירה במצבים משתנים, וביכולת לחימה טכנית גבוהה של צוותות ומפקדים, אפשר להכריע. והדברים האלה נתנו את אותותיהם. תוצאת הקרב הזה שנמשך יום שלם הייתה, לפי הערכתי, הצלחנו להשמיד באותו יום לפחות כ-400 טנקים של האויב. אולי פחות, אולי יותר, לא ספרתי אותם. אני מעריך שכ-100-200 טנקים הצליחו להתחמק ולעבור מעבר לתעלה. אבל זה כמובן אחוז קטן בהשוואה לכוח העצום שנשבר. מרבית השריון של האויב נשרף, הושמד, חלק עדיין עומד שלם. איך אתה מסביר את כל זה? ממש איך אפשר להסביר את זה שאנחנו עוברים כאן לאורך קילומטרים, אלפי כלי רכב שרופים, בוערים עדיין, חלקם חדשים שננטשו, מבלי שהם יפגעו אפילו באחוז מינימלי בנו? אני חושב שהחייל המצרי נשאר ערבי, כפי שהוא היה לפני 10 שנים. אני חושב שהחייל הזה קיבל ציוד יותר טוב. אני חושב שהוא להב הרבה יותר, לפחות בשבועות האחרונים, מבחינת איכותו, מבחינת איכות המפקדים, מבחינת יכולתו לעסוק בעוצבות גדולות ובתימון רחב, הוא נשאר כפי שהוא היה. אנחנו השתכללנו הרבה יותר. גם אנחנו יש לנו ציוד יותר טוב. ואנחנו חיפשנו את המגע מתוך אמונה שאנחנו חייבים להכריע את האויב שמאיים עלינו, וחוסר ההכרה הזו אצלם גם הוא יש לו השפעה גדולה מאוד על מתח הלחימה ועל רצון הלחימה. ואם היית משווה את זה למערכת סיני? קשה להשוות בכלל. אנחנו בסיני לחמנו נגד 2 דיוויזיות. אנחנו היום לחמנו נגד 7 דיוויזיות. אנחנו בסיני לחמנו נגד אויב כאשר הפתענו אותו, כאשר לחמנו עם האנגלים, עם הצרפתים, כאשר החזיתות האחרות שלנו לא היו תחת אש, לא היו אויבים, היינו חופשיים לפעול בגזרה אחת בכל העוצמה. הפעם לחמנו במצבים הכי קשים שמדינת ישראל עמדה בהם. כל צבאות ערב עמדו סביבנו, גורם ההפתעה לא היה לרשותנו, לא היו לנו גורמים מסייעים בחוץ, ונאלצנו בכוחות עצמנו לרכז את מירב הכוחות תוך כדי הבטחת הגזרות האחרות, ולצאת להתקפה לאחר שהותקפנו, וגם להכריע, כי השאלה הייתה שאלת קיום. ובהשוואה של זמנים, כמה זמן אז וכמה זמן עכשיו? זו אולי גם ההפתעה שלי. אנחנו את סיני עשינו ב5-6 ימים. אנחנו סיימנו פה את הלחימה ב4 ימים פחות 3 שעות. הצבא המצרי נשבר, במלוא מובן המילה, אבל אם בסיני שברנו את הצבא ולא השמדנו אותו, הרי הפעם שברנו את הצבא והשמדנו את עיקרו, וזה הישג גדול מאוד. איזה בעיות צבאיות מתעוררות עכשיו בשטחי מדבר סיני? ואני מתאר לי שתתעוררנה בעיות. יש לנו מרחב עצום שהוא פי כמה גדול ממדינת ישראל. אנחנו חייבים להבטיח אותו. יש בו עוד כוח מצרי, נסוג? יש פה עוד חיילים שמחפשים את דרכם, משוטטים בדרכים. יש בו עוד כמה יחידות שעוד לא חיסלנו אותם, אני מניח שנמצא אותם פה ושם, אבל אין להם יחידות קטנות. באופן מעשי אין לנו אויב. האויב המצרי הפסיק להיות אויב. והבעיה שלנו היא בעיית השתלטות על שטח ומרחב. אלה הן בעיות שהרבה יותר קל להשתלט עליהן מאשר על השמדת צבא כל כך גדול. אף כי זה מטרד, אין ספק. תודה רבה.
אנחנו פה מדברים עם מפקד שלחם בחזית, אבל לחמו עשרות חיילים פשוטים, אנשי סדיר ומילואים, שנתנו גם את חייהם, מחיר, למערכה הזאת, שלא הייתה קלה אחרי הכל. היה זה קרב קשה, קרבות הבקעה, קרבות תנועה. אנחנו הגענו למצב שעוצבות המילואים, עוצבות הסדירות, היוו אגרוף אחד. גם החיילים וגם המפקדים גילו כושר מעולה שקשה להעריך אותו. גילו אומץ לב, גילו הקרבה. סבלנו הרבה עבדות, הרבה באופן יחסי למה ש... לא, זה תמכון. כמובן שקרבות אלה סבלנו גם עבדות באופן יחסי מעט מאוד מהשוואה לקרבות בהיקף כל כך גדול. אני יכול לומר שעם ישראל שילם בקרבות האלה, הוא שילם בעד קיומו. אני בטוח שאולי אין ניחומים לכל משפחה אשר בקרבה נפל הבן או האב, אבל אני בטוח שבזכותם של הנופלים, בזכות המפקדים והחיילים, הצלחנו להעמיד את מדינת ישראל היום במצב שבו הוא שב לביטחונה, ניתן לה מרחב אשר יש בו יכולת קיום, ומדינת ישראל שינתה את מצבה הגיאופוליטי, לא רק במזרח.